רבותיי, אנחנו נמצאים באמזונס, מקום מאוד מפחיד. לוויתנים שורצים בתוך האוקיינוס הזה. אמזונס, דגי פירנות, יכולים לאכול אותך בדקה. הרגשתי דג. רבותיי, אני חייב להיכנס פנימה כדי לברוח מהדג. רבותיי, אני מרגיש את הדגים נושכים אותי ברגל. אתם יודעים, אנחנו הגענו למקום שאף אחד בעולם לא הגיע למקום הזה. אמזונס, המקום, נפש אדם חיה פה. המקום הזה שלנו לבד, שורץ על אלפי קילומטרים של מים. מים חמים של 50 מעלות צלזיוס. שימו לב לאמזונס, שימו לב לגודל. אתם לא בישראל, אתם לא באמריקה, אתם לא ב... פורטוגל, אתם באמזונס. להתראות, אני חייב לברוח מהדגים. שלום.